Hi kulam, Ani Chevy from Simply Talk Hebrew, and I'll start with a few words in English as usual. So, less than a week ago at episode 8, I said that I'm so grateful that there are more than 200 subscribers, and this morning I woke up and there were close to 350. So, a bit overwhelmed, and I'm super, super grateful. Thank you everyone for commenting all your beautiful comments. It really helps me to know that I'm not just talking to a void and people are actually listening. So thank you so much. Thank you everyone who's subscribing and liking. You're all extremely motivating. Thank you again, everyone. You're amazing. I'm so happy you're here. And let's start. בוא נתחיל. תחשבו שיש אישה שהיא הייתה בזמן הטיטניק טבעה, drowned. היא הייתה גם במלחמת העולם הראשונה, First World War. היא הייתה גם במלחמת העולם השנייה. היא הייתה בזמן שהטלוויזיה התחילה, טלוויזיה בשחור לבן, ואז הייתה גם טלוויזיה בצבע, ואז היא הייתה גם בזמן של האינטרנט והסמארטפון ואפילו AI, וכל זה אישה אחת. זה הגיוני? זה הגיוני? Does it make sense? כן, זה הגיוני. זה אישה אמיתית שקוראים לה את'ל קטרהאם. והאישה הזאת היא בת 116. עכשיו יש לה יום הולדת. את'ל נולדה באנגליה בשנת 1909, והיא עכשיו עדיין בחיים. מה הסוד שלה? מה הסוד של החיים הארוכים של את'ל? כשאת'ל הייתה צעירה, היא עבדה בהודו, ואחר כך היא חיה בהונג קונג, ואחר כך בג'יברלטר, ובג'יברלטר היא הייתה גננת. היא פתחה גן ילדים, הקינדרגרדן, גן ילדים קטן. והיום היא גרה בבית אבות, in a nursing home, בבית אבות באנגליה, והיא מחייכת. כל הזמן בתמונות רואים שהיא בן אדם כל כך שמח ושלב, calm. היא בן אדם שלב, ויש לה סוד לחיים פשוטים. מה הסוד של את'ל? כששואלים את את'ל, איך את חיה כל כך הרבה זמן? היא אומרת 4 דברים. 1, לא להתווכח, to argue. לא, אני צריכה לזכור את זה. לא להתווכח עם אנשים, אוקיי? 2, לקחת את החיים בקלות, in easy. ככה אנחנו אומרים take life easy. לקחת את החיים בקלות. לא לעשות דרמה, לא לחשוב יותר מדי, לחיות באיזי. 3, תמיד לחשוב חיובי in a positive way. תמיד לחשוב חיובי ולא להיות כל הזמן במחשבות רעות. ודבר רביעי שהיא אומרת זה לעשות את מה שאת אוהבת. אוקיי? לעשות את מה שאת אוהבת ולשמור על קשר, relationship, לשמור על קשר עם משפחה ועם חברים. בקיצור, אני חושבת שהיא אישה ממש ממש שמחה ושלווה and calm, וזה נכון בשבילנו שכנראה לא נחיה עד גיל 116, אבל הכללים, these rules, הכללים של את'ל הם כללים טובים, גם אם אנחנו חיים רק 80 שנה ורק 90 שנה, ואפילו פחות. אם אנחנו חיים עם הכללים של את'ל, זה מתכון, it's a recipe, זה מתכון לא רק לחיים ארוכים, גם לחיים טובים. אז מה הכללים? פחות ויכוחים, less arguments, פחות ויכוחים, יותר חיוך, יותר שקט בלב, והחיים שלנו יהיו נעימים הרבה יותר. מזל טוב לאת'ל, האישה הכי מבוגרת בעולם, ושיהיו לכולנו חיים ארוכים ושמחים. אתם כנראה שמעתם על כימיקלים סינתטיים שאף פעם לא מתפרקים. They never break down. וזה בעיה כל כך גדולה, כי אנחנו שמים את הכימיקלים הסינתטיים האלו בכל כך
כל כך הרבה דברים. אנחנו שמים אותם בתוך בגדים, אנחנו שמים אותם בתוך קופסאות של אוכל, boxes, קופסאות של אוכל, אנחנו שמים אותם בנון סטיק, נון סטיק אם יש מחבת, הפן, מחבת נון סטיק, אז יש את הכימיקלים, והבעיה כששמים אותם בזבל, אחרי קצת זמן הם נכנסים לתוך האדמה ואפילו לתוך המים, והם נשארים שם אולי מאות שנים, והכימיקלים האלו כל כך עקשנים, so stubborn, כל כך עקשנים, שקוראים להם forever chemicals, כימיקלים לנצח. וזאת הייתה בעיה שחשבנו שאף פעם אי אפשר לפתור. לפתור זה to solve. אי אפשר לפתור. לכימיקלים האלה קוראים PFAS. ומה הבעיה? שאם אנחנו שותים אותם בתוך המים, זה עושה בעיות הורמונליות, זה יכול לעשות סרטן, סרטן זה קנצר, וזה פוגע בגוף, וזה אולי אפילו גם פוגע בילדים. אז מה עושים? קשה מאוד מאוד לנקות ואי אפשר לסנן ולהוציא אותם מהמים. אבל עכשיו מדענים, scientists, מדענים באוסטרליה עשו משהו חדש ומשוגע. הם מצאו חומר חדש, חומר זה material, חומר חדש שמכניסים אותו לתוך המים, ואז אנחנו יכולים לשים ומחכים שהשמש, זהו, זה הכל. השמש תיגע במים עם החומר, והשמש מתחילה תהליך הפרוסס, והיא מפרקת breakdowns, מפרקת את הכימיקלים לנצח האלה. ואז זה מתפרק לפלורייד וביוכימיקלים פשוטים, וזה בטוח וזה בסדר. זה משהו חדש שאף פעם לא היה, זה פעם ראשונה שאנחנו מצליחים לפרק את הכימיקלים האלה. ועכשיו זה רק ממש ההתחלה, עושים את זה במעבדה, in the lab, במעבדה, אבל כבר הצליחו לפרק יותר מ-99% מהכימיקלים. וזה ממש ממש מדהים, כי זה מראה שיש לנו בעיה שאנחנו חושבים שאי אפשר לפתור אותה, אבל עכשיו עם הרבה מחשבה ועם הטכנולוגיה החדשה אפשר לפתור את זה, וזה עושה הרבה אופטימיות לבעיות אחרות שיש לנו בסביבה, שאולי עם הרבה מחשבה אנחנו יכולים למצוא משהו חדש לגמרי ולפתור את זה. אתם קמים בבוקר והשמש זורחת. נשמע רגיל, נכון? זה קורה כל בוקר כבר הרבה מאוד שנים. השמש בשמיים זורחת, is shining. אבל בשמש הזאת יש הרבה מאוד אנרגיה. כל שנייה שהשמש זורחת, is shining, יש יותר אנרגיה ממה שכל האנשים בעולם צריכים לשנה שלמה. אני רוצה להגיד את זה עוד פעם. כל שנייה באנרגיה של השמש יש יותר מכל מה שהאנשים צריכים בשנה שלמה. זה כמו אוצר, a treasure, כמו אוצר ענק שנמצא ממש מעל הראש שלנו. ואנחנו רק מתחילים ללמוד איך להשתמש באנרגיה הזאת באמת. עכשיו תחשבו על עולם שבו אנחנו הצלחנו לפתוח את האוצר, this treasure, את האוצר הזה, והכל, בתים, מכוניות, מחשבים, מוזיקה, הכל פועל מהקרניים, the rays, הקרניים של השמש שפשוט באות מהשמיים. זה נשמע כמו מדע בדיוני, science fiction, כמו מדע בדיוני, אבל זה ממש מתחיל לקרות כבר עכשיו. אנחנו משתמשים בשמש כבר הרבה מאוד זמן בשביל אנרגיה. אנחנו משתמשים בזה עם פאנלים סולאריים,
על הגג, יש לנו גם חוות סולריות, חוות זה farms, חוות סולריות במדבר, אבל יש הרבה מאוד בעיות, כי הפאנלים צריכים להיות מאוד גדולים, ולא תמיד יש אנרגיה אם אין מספיק שמש, אם יש עננים בשמיים, והפאנלים לא כל כך טובים. אבל בשנים האחרונות קורה משהו מדהים, amazing, משהו מדהים. חוקרים, scientists, וחברות של טכנולוגיה מצליחים כל הזמן לשבור את הגבולות, to break the boundaries, לשבור את הגבולות של כל מה שאנחנו יודעים כבר הרבה שנים. עושים פאנלים חדשים שהם מצליחים להיות הרבה יותר טובים. ב-2024 וב-2025 חוקרים, scientists, חוקרים וחברות טכנולוגיה, technology companies, חברות טכנולוגיה, הצליחו לעשות דברים חדשים ומדהימים, amazing, מדהימים. בסין הצליחו לעשות פאנלים מיוחדים מסוג של טנדם, פברסקייט, סיליקון. אני לא מבינה את הטכנולוגיה, אבל הם כל כך יותר טובים, הם 33% יותר טובים מהפאנלים הרגילים. אבל זה לא רק זה, במעבדה, in a lab, במעבדה אחרת, הצליחו לעשות פאנלים קטנים שיכולים לעבוד אפילו באור חלש בתוך הבית, אוקיי? תחשבו, פאנל קטן בתוך הבית שעושה חשמל לכל הבית, וגם הפאנלים האלה עובדים ב-37% יותר מפעם. ועכשיו חברות גדולות אמרו שעוד מעט הם יצליחו לעשות פאנלים שיכולים לעשות הרבה יותר חשמל מכל פאנל. וזה אומר שעכשיו אנחנו נצליח לעבוד עם פאנלים ממש קטנים. בית שלם יכול לעבוד עם גג קטן, עם כמה פאנלים, ודברים קטנים כמו מחשבים או טלפונים יוכלו לעבוד רק מהאור של החדר בלי בטריות. וזה ממש מיוחד כי המסר פה הוא גדול הרבה יותר מפאנלים סולריים. הוא מזכיר לנו אמת עמוקה. אין בעיה שהיא לנצח, forever, לנצח. גם אתגרים, challenges, גם אתגרים שנראים בלתי אפשריים, כמו לנצל, to take advantage, לנצל את כל האנרגיה של השמש, גם האתגרים האלו אפשר לפתור אותם. איך אפשר לפתור אותם? עם מחשבה, עם מוטיבציה, עם הרבה שיתוף פעולה, cooperation, ועם אומץ לנסות. אומץ זה courage, עם אומץ לנסות. כל דבר קטן כזה זה כמו קרן אור, it's like a ray of sunshine, וכשכל הקרניים ביחד אפשר להאיר את כל העולם. והעתיד הנקי, הירוק והיפה הזה, זה לא כל כך חלום רחוק. זה מתקרב צעד אחרי צעד, פאנל אחרי פאנל ורעיון אחרי רעיון. והאור שתמיד היה למעלה, תמיד היה מעלינו, סוף סוף הופך להיות האנרגיה והכוח שמקדם אותנו קדימה. זה היה חדשות אופטימיות בעברית קלה. אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, שיהיה לנו בשורות טובות וחדשות טובות ודברים טובים לכולם, לכל העולם, ורק ברכות.